ابن تيمية كيفاش يطلع لي منو راح لي تاع يفتوا ويفت مريض يوسف الصديق قام يفتوا ويفت مريض يوسف الصديق زرقوا لتوخ ابو كل يوفي וכל האור שהיה בו, המהפחת שהיה בו, והנחשים והגרבים ומה שקרה לו עם האחים שלו, אפשר להעריך בזה הרבה מה שקרה, אבל כל הצורה שלו השתנתה לגמרי. כשאלו אותו מן הבור, יוסף הצדיק, לא היה לו בכלל צורה של, חשבו איזה בחור כזה, צנוע ומסכן כזה, קנו אותו בזול. אחר כך, אחרי שקנו אותו בזול, ראו שהוא קיבל פנים יותר מהירות, יותר שמחות, אז הוא שווה יותר, מכרו אותו. אחרי זה, עוד פעם, רואים הקונים שהוא נהיה יותר יפה, יותר חשוב, יותר מאיר, יותר שמח, יותר כאילו בריא, מכרו אותו עוד פעם. וכן על זה הדרך, ראו אותו עוד פעם יותר יפה ויותר יפה, אז מכרו אותו כמה וכמה פעמים. אפשר לומר שבגלל זה מכרו אותו 5 פעמים. והחמישה פעמים האלה זה כנגד אפשר, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. כל פעם הוא קיבל עוד בחינה ועוד בחינה ועוד בחינה. זה עוד לפני הניסיון. אחרי הניסיון, אז הוא קיבל את הבחינות הגדולות והעליונות בזכות הניסיון, שהוא קיבל כאלה אורות גדולים, בפרט שהתגלה בו הדיקנה קדישה, מה שלא הכירו אותו האחים, בגלל שהיה לו זקן קדוש, שהפשט הוא שבחינת החסד התגלה בו. הם הכירו אותו כילד אכזר שרוצה להצר להם, שרוצה לעשות אותם כמו עשיו שנזרק, כמו ישמעאל שנזרק. אז הם חשבו שהוא רוצה לזרוק אותם מהבית, כאילו שהוא רק יהיה בן יחיד. אז הם הסתכלו אותו כאדם כזה שהוא רק רוצה לעצמו. אבל אחרי הניסיון, בפרט שהוא קיבל את הזקן, זה הפשט דיקנה קדישה, איש חסד, כמו שכתוב ביחלקל יוסף את אביו ואת אחיו, בכן מפי עטף, כזה בעל חסד, כזה אהבת עם ישראל. אז התגלה שכל מה שהוא עשה את הכל, והוא נער את בני בלהה, באמת, זה יהיה אהבת ישראל שהייתה בו. אם כן, מה שהאחים לא הכירו אותו, לא הכירו אדם כזה בעל חסד עם אורות כאלה גדולים. לכן זה הסיבה שהם לא הכירו אותו. אבל זה ועוד חידוש גדול יפה, כשראובן בפרשת השבוע אמר, תזרקו אותו אל הבור הזה. מה זה אל הבור הזה? דווקא בור שאין בו לא הנחשים והעקרבים. וכך פירש את זה הדיין מפאפה, מוישה יוסף הופמן מפאפה. ואחרי שהוא פירש את זה, בא ראובן בן יעקב בעולם העליון להגיד לו יישר כוח. לכן, הם אמרו נזרוק אותו לאחד הבורות. וראובן אמר, נזרוק אותו אל הבור הזה, והם זרקו הבור, איזה בור שלא יהיה. אבל ראובן, היה כוונתו להציל אותו, שאיך אפשר לומר שבן אדם הולך להציל מישהו, זרוק אותו במקום שיש נחשים ועקרבים, אלא יוסף הצדיק, ראובן בן יעקב, בחר בור מיוחד, ורואים שכל מעשה השבטים זה הכל מקוון, עם הלכה, עם יראת שמיים, עם חוכמה גדולה, כל פעולה ופעולה מה שהם עשו, ויש הרבה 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 להעריך את זה, ממש, זה האחים הקדושים, אי אפשר להבין, שמעתי בשם הרב מנצור, שיהיה בריא, שכל מה שזה קרה בשביל להביא את יעקב אבינו, במקום בשלשלות של ברזל למצרים, אלא להביא אותו על ידי שאלה, אלו את יוסף, על ידי הקוס פרעו, שהוא פתר את הפתרון, הוא נהיה אז בגלל זה מלך, מאז הגיעה הגאולה של כל עם ישראל, שיוסף יהיה מלך, ואז כל עם ישראל יבוא, ויעקב אבינו יבוא למצרים בכבוד ובגדולה. השם יזכה אותנו שהגאולה הקרובה, זכות האימא לחיל ממנו, יהיה באהבה, ברחמים, בתחנונים, בשמחת עם ישראל, ונזכה לקיבוץ גלויות, כן ירצו ונאמר אמן. אמן.